לפני שנה וחצי חלה שלמה שי בלוקמיה ונזקק לתרומת מח עצם. אחרי כמה סבבים של טיפולי כימותרפיה בעזרת המאגר הלאומי לתורמי מח עצם של עזר מציון, נמצאה עבורו תורמת מתאימה, אריאל בצלאל, שהצילה את חייו. השבוע הם נפגשו לראשונה, בואו נראה. אהלן אריאל, איך שנכנסת אמרתי זאת התורמת. כל הכבוד לך. אריאל, אני עד היום לא מבין איך עשיתי את זה, אני פשוט לא יודע שתורמים דברים כאלה. הנה, וזה, אני לא יודע אם את דתייה, דתייה? לא, אמא שלי דתייה. אבל זה ליקר שאת תהנים ממנו עם כוס קפה. אני שותה את זה עם קפה, עם החברות שלך, שתהני, באמת. שלום שלמה ואריאל. שלום שלום, ערב טוב. איזו פגישה מרגשת. ממש, ציפיתי לשנה ויש 4 חודשים בערך. והנה זה קרה, ואריאל תספרי לנו, את היית ממש חיילת צעירה, לא חששת לתרום? את האמת שזה היה ממש איך שהשתחררתי. על היום הראשון נראה לי שהודיעו לי את זה, היה חשש נורא קל, כי לא באמת הבנתי במה מדובר, לא זכרתי אפילו. שעברתי את התהליך הזה בשרשרת חיול שלי, אבל באותו יום שהבנתי במה מדובר, אני ממש איחלתי שזה יצליח ואני באמת אהיה מתאימה. איזה יופי. ואתה, שלמה, כשקיבלת את התרומה, חשבת ממי הגיע? מה ידעת? אני כבר ידעתי שזאת תורמת, ומאוד התרגשתי, ומיד רציתי לדעת מי זאת, אבל אמרו לי, תירגע. צריך לחכות קצת זמן, יש זמן מסוים שצריך להמתין. חיכיתי בסבלנות, וברגע שזה הגיע הזמן, חתמתי על תפסים, וממש רציתי לראות את אריאל המתוקה. וחשבת מה תגיד לה, ככה בפגישה הראשונה? אני לא יודע אם בדיוק חשבתי, אבל ידעתי שהיא הצילה את החיים שלי. וואו. זה חד משמעי. אין, זה פשוט ההתאמה הגנטית הייתה מושלמת, ודוקטור ישורון יאמר לשפחו ממכון דוידוף, התאים את המח עצם של אריאל עלי. איך הם מרגישים עם ככה הרגשה הזאת של להציל חיים של בן אדם? מדהים, זה די מדהים. איזה כיף לך. זה זכות כן. נורא גדולה. נכון. מאוד. כן, וככה מה איתם רוצים לומר אולי למי שצופה בנו וחושש אם לתרום, לא לתרום? זהו, אז דבר ראשון, כששמעתי שהיא תרמה, אז שאלתי, זה כאב לה? זה כואב לה? אני לא כל כך מבין בזה הרבה. והשאלה נשארה ככה. מדהים. ואני מאוד מודה לה על כך. מדהים, איזה יופי, הרבה בריאות וכל הכבוד תודה. לך. תודה רבה לשניכם. תודה.